שלום, קוראים לי אילנה חיימו ואני בת 18 וחצי. הגעתי לכפר לפני 7 שנים, בגיל 11 לבית צרויה. משם עברתי לבית נעורים של מירי ועמי, והיום אני מסיימת 2 אצל מירב, שהייתה כמו אמא בשבילי. אני אוהבת להיות על המחשב ואני מכורה לפייסבוק ברמות קשות. אני אוהבת לישון, ולא כדאי לכם לנסות להעיר אותי, כי פשוט לא תצליחו. אני רוצה להגיד תודה לצוות הכפר והשינשינים במהלך השנים. תודה ליפה, לאושרית והילדים על הבית החם והתומך. תודה מיוחדת לנתנאל על הדאגה, העזרה והאמונה. ותודה למתי שאוהב אותנו ועושה בשבילנו. בעוד 20 שנה אני אהיה מנכ"לית ערוץ 24. אני הייתי אילנה, בוגרת כפר ילדים 2013.